מאותו משפט זה הבין משהו אחר, זה הבין משהו אחר, זה בכלל הבין משהו אחר לגמרי, ואחרי זה, עם המילים שלהם, מנסים לעזור לאנשים אחרים. אתם יכולים לחשוב שאתם יכולים לעזור לאנשים, אבל זו אחריות מאוד מאוד כבדה על הכתפיים שלכם. היה פה בחור לפני מספר ימים, לא עושה שם להגיד את השם שלו, אמרתי לו, תבוא עם אשתך. תבוא בלד עם אשתך. כי אחרת יהיו לך בעיות. הוא רצה לבוא עם אשתו, אבל מסיבות כאלה ואחרות אחרי זה היא לא יכלה, ואז הוא בא לבד. חבר, עזרתי אותך. כמעט ולא דיברנו. אולי 5 דקות פה, 5 דקות שם, 10 דקות פה, קצת שם. אבל בחור קיבל עיוות טוטלי של הראש. חזר הביתה, כותב לי בבוקר, והזהרתי אותו לפני שהוא נסע, אמרתי לו, חבר, בבית ייתכנו שינויים קלים, במזג אוויר. כן, הוא הגיע הביתה, בבוקר, מוקדם בבוקר, כותב לי, אלי, התחלנו לדבר עם אשתי על כל מיני נושאים כאלה ואחרים, והיא קמה בלילה מהמיטה והלכה לחדר אחר. מה לא יודע לעשות? אמרתי לו, סליחה חבר. עברתי לך. כן, וואו, אני לא מנהיג ולא מורה דרך כדי שאגיד לך מה לעשות. אמרתי, נתתי, עזרתי, עכשיו תחליט בעצמך מה אתה עושה. איזה ידע נתת לנו? מה נתת לנו פה? שישתה לך עצמך. אנחנו אולי באחד ההקלטות נדבר על זה, כי זה נושאים מאוד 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 עמוקים וחשובים. כן. אנחנו מוכנים לזה. זה קשור לזוגיות כאילו? למה? קשור להבנה של החיים. כמו תורה של אלוהים, משהו כזה. בן אדם היה מאוד פגוע כפי שהוא חשב. מההורים שלו, כי לא קיבל מספיק. מאבא שלו לא קיבל יחס מספיק טוב ממנו. להפך, הוא היה פגוע מאוד מאשתו. הקודמת, הוא היה פגוע מאוד מהאישה הזאת. בקיצור, בעיות בכל חור. בן אדם עמוס על ידי הלחץ, הרגשות הכבדות האלה, בן אדם שעבר מספר טיפולים מאוד כבדים אצל פסיכיאטרים, אצל פסיכולוגים, ממש קבלו אותו בכבלים כדי... זה בן אדם ששתה תרופות, בן אדם ש... כדי להירגע וכדי איזה בן אדם, אבל בחור טוב, בחור טוב, אבל עם פסדץ אחד גדול בראש. מה שעשיתי איתו בערך בחצי יום, היה שווה למה שהוא עבר במשך כל החיים. והשינוי שהוא עבר, והפסדץ שקרה לו בראש, הביא תוך מספר שעות, כי ברגע שאתה מבין, זהו, הכל פתאום נהיה ברור. כי אתה כל החיים יכול לחיות לפי הפרדיגמה הזאת, כן, לפי איזשהו סטריאוטיפ, כי הוא לא נתן לי והוא אשם וזה בגלל... וכאשר אתה משנה לו ו... עמדה של קופן כזה. כן, כשאתה אומר לו שעל אותם הדברים, פשוט משנה לו זווית ראייה. לקחתי אותו מפה ושמתי אותו כאן. אמרתי לו, תסתכל על אותו דבר שהוא פשוט מזווית אחרת. או בלעד, או בלעד. וכאשר פתאום הדברים מתחברים, זה קרה, עכשיו, והשערות עומדות ככה, ו... סבלמן, כן. כן, ואז הוא מבין שכל מה שקרה זה לא בגלל ש... זה בגלל משהו אחר לגמרי, כן? והוא חוזר, עכשיו לספר לאשתו, הוא לא יכול את כל זה. כי אין לו מספיק מילים, הוא לא יודע להתבטא. אנשים יושבים איתי, מקשיבים להרצאות שלי, באותה שיחה הם מסיקים מסקנות שונות לגמרי, כל אחד מסיק מסקנה אחרת לגמרי, הראיתי לכם את זה אפילו בבריכה שם. מאותו משפט, זה הבין משהו אחר, זה הבין משהו אחר, זה בכלל הבין משהו אחר לגמרי, זוכרים, כן, את הקטע הזה, כן? כן. ואחרי זה, עם המילים שלהם, מנסים לעזור לאנשים אחרים. מקלקלים להם את החיים, פוגעים בעצמם, לכן אמרתי על השאלה שלכם, ששאלתם, תיזהרו חבר'ה עם הדברים האלה.
אתם יכולים לחשוב שאתם יכולים לעזור לאנשים, אבל זו אחריות מאוד מאוד כבדה על הכתפיים שלכם. תיזהרו עם זה, חבר'ה. לא בגלל שאני בחור שלא רוצה לתת מידע. לא, התשלום יהיה לכם, חבר'ה. שלא נעוס להם את החיים. הנה תרופה, כן? הנה עוד תרופה, כן? כל מיני תרופות, אוקיי? רק רופא יודע איזו תרופה מותר להשתמש באיזה מצב. אתם באתם אליי לחיים שלי. הייתה לכם בעיה כלשהי, והתרופה הזאת עזרה לכם. כי אני ידעתי למי, מתי, באיזה מינון וכמה לתת. ואתם חושבים שאם לי התרופה הזאת עזרה, אז בטח היא תעזור לכולם. ואז מתחילים לפרסם את התרופה הזאת לכולם. אבל אתם לא מודעים לגבי שאר התרופות, אתם לא מודעים לגבי מינון, אתם לא מודעים למי, מתי, כמה. אין לכם מושג בדברים האלה, חבר'ה. כדי להפוך להיות רופא, כדי להפוך להיות מורה, לקח לי המון זמן, המון שנים, המון שערות לבנות. ואני יודע למי, מתי וכמה לתת. ולכן אני אומר, כאשר קיבלתם ממני תרופה, אל תמהרו, בבקשה, להעביר אותה הלאה. בסופו של דבר זה יפגע בכם בלבד. כי אתם לקחתם על עצמכם אחריות לתת את התרופה הזאת לבן אדם אחר, הרסתם לו את החיים, כי התרופה הזאת לא עזרה, כי אתם לא יודעים איך התרופה הזאת אמורה. הוא חושב שאנחנו משוגעים. גם הוא חושב שאתם משוגעים, גם קלקלתם לי את השם, כי אמרתם, לקחתי את, במקרה הטוב, אתם אומרים, לקחתי את התרופה הזאת מאיזה אל שביט. הוא מחלק את התרופות האלה. אבל לא, בלי, אל שביט לא מחלק את התרופות האלה. אל שביט קודם כל לומד את המצב של הבן אדם, ורק אחרי זה מתאים איזה תרופה לתת לו. אתם קולטים, מבינים את ההבדל, כן? כן. לכן אני אומר, זכותכם, מותר לכם הכל בחיים האלה. אני לא מגנה אף אחד, אני לא רודף אחרי אף אחד, מותר לכם הכל. אבל, קחו בחשבון, על כל מעשה כזה, מצפה לכם תשלום. לכן, במקום לרפא אנשים, במקום לשים עליכם טייטל של אני רופא, תפנו אותו בבקשה לרופא מקצועי, תגידו, אני את התרופה שלי קיבלתי שם, לך גם אתה לשם, אם אתה רוצה. בגלל זה אני אומרת להרבה אנשים שאני לא מנטור, הם מתאים את זה, שהם מתבלבלים בהגדרות. אין בעיה. הרעיון, הבנתם? ואז הם מפנו אליך, וזה... הבנתם את הרעיון, זה מאוד חשוב, כן. לכן נחזור עכשיו לאותו בחור שסיפרתי עליו, שהיה פה לפני מספר ימים. הוא חזר, הוא לא יודע איך לספר את מה שקיבל אצלי לאשתו, כן? כי הוא לא יודע לבטא את זה. אני נתתי לו מספר משפטים בלבד. אבל כדי להגיע למשפטים האלה, יש פה תהום שלם. הוא גם לא יודע את המימון. הוא גם לא יודע, כן, בדיוק. גם לתת לה מהמשפטים. זאת אומרת, שים לב, הוא כאן, ההוא החדש כאן, ההוא החדש, כן? ההוא שהגיע אליי, הוא כאן ההוא שנסע ממני, זה באדם אחר לגמרי. כאן ביניהם יש תהום, ורק אני, כיוון שאני נמצא, כאן, לא למעלה, אלא מהצד, יודע איפה הוא נמצא, מה הוא צריך ואיזה תרופה הוא צריך לקבל. בדיוק. ולכן נותן לו מספר משפטים שעושים לו את הפיזדץ הנכון בראש, אוקיי? ואז בן אדם רואה את הדברים בצורה אחרת. אבל הוא בעצמו לא יכול לראות את עצמו. כאילו מבחינתו, מה היה לי שבית עשה? נתן מספר משפטים, כאילו, מה בגדים. אבל כשהוא מגיע לחיים האמיתיים ורואה שזה כבר לא אותו בן אדם. זה כבר בן אדם שונה. גם אשתו רואה שזה בן אדם שונה, כי הוא מסתכל על דברים בצורה אחרת לגמרי. כן? שם הבעיה. לכן אמרתי לו, תבוא עם אשתך כדי שאני אעזור לכם ביחד לעבור את הטרנספורמציה הזאת, את השינוי הזה. אוקיי, ויכול להיות האישה שלו הייתה שומעת בכלל דברים אחרים. הייתי נותן לה את המשפטים שהיא הייתה צריכה לשמוע, במינון שלה. תרופה אחרת. תרופה אחרת לגמרי. הם יכלו לשבת באותו חדר, אבל הוא היה מקבל משפט אחד, היא משפט אחר, ושניהם היו עוברים את השינוי. אבל רק אני יודע איך עושים את זה. אותו דבר לגבי ילדים. ברור. אחים. ברור, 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 כן. רק אני יודע איך לעשות את הטרנספורמציה הזאת. אבל עכשיו הוא נעמד בפני בעיה. הוא צריך לעזור לאשתו לעבור את השינוי. כאשר
הוא לא מהווה אוטוריטה בשבילה. נוצר פער ביניהם, גדול. נוצר פער עצום ביניהם. לא בבעיה, אבל אמרתי, לא עזרתי אותך. אני נקי. אני עזרתי, אני אמרתי, תבוא ביחד.